עכשיו מתרגש, לא בגלל שאני טס לאילת, אני מתרגש בגלל דבר אחד, שאני הולך לראות את השדה תעופה החדש על שם אילן ואסף רמון. נחתנו בשלום, הכל בסדר. בואו נראה לכם את השדה מבחוץ. נחתנו בנמל התעופה אילת הרמון. טמפרטור על הקרקע מגיע ל-24 מעלות צלזיוס. תנו לנו להישאר לשבת עד לעצירתו המוחלטת של המטוס ברחבת החניה וכל השדה מועד כך מועה. אנא זכרו לקחת למכם את כל חפציכם האישיים ויזהרו בעת פתיחה. אחרי 35 דקות טיסה, נחתנו בשלום בשדה התעופה. ישר מהמטוס אל המסוף. הערים של אילת. נמל התעופה רמון על שם אילן ואסף רמון. טוב, אז הגענו למקום שבו אנחנו צריכים לאסוף את המזוודות. שדה תעופה ממש יפה, מרשים, גדול, מרווח. השירותים, הכל, תוצרת חול. ממש יפה. זו אולם קבלת הפנים, מה שנקרא Welcome. בדרך לשאטל עכשיו של אגד, 4.20 שקלים לנסיעה, וזהו, בדרך לשם. האזור של השאטלים, הכל בצורה מסודרת, אתם יוצאים פשוט מהיציאה של ה-Welcome. ולוקחים ימינה, יש לכם פה רציפים של אוטובוסים של אגד עומדים כאן ויש פה קווים